אתם תדע מה המקסימום שלנו בלי לספות עד הסוף. אתגר המקבילים, זה נקרא באנגלית גם דיפס. נעשה כמה שיותר מקבילים בסט אחד. נראה כמה נצליח. תתחילו לספור. תתחיל להיות קשה. הוא לא מתעייף הבחור. סיפולת שקרים. התעייפתי לפניו. אני נחתי יותר למעלה. וחלט תנוח כאן. אתגר מתח, עושים 10 מתח כל אחד. 10 מתח כל אחד, ואז אחד עולה ואחד יורד. עד המקסימום שלנו.